אנחנו נפתור שני תרגילים, שיעור נוסף בפתרון של משוואות מעריכיות. אני מגדיר את השיעור הזה 5 יחידות, לא בגלל שזה רמת קושי מורכבת, אלא בגלל שבאמת לא צריך את זה ל4 יחידות. בתכלס גם לא צריך את זה ל5 יחידות, אבל מורים מלמדים אתכם, אז אני מלמד את זה, בסדר? בואו נראה, אנחנו צריכים לדאוג כל הזמן שיהיה אותם בסיסים. אני מסתכל טוב על המספרים, 6, 36, 6. אני יודע ש-36 זה 6 בחזקת 2. צריך לדעת את הדברים האלה כמובן. אז את 6 כרגע אני אשאיר אותו. זה בעצם מבחינתי 6 בחזקת 1. זה 6. 36 זה 6 בחזקת 2, וכל זה בחזקת 3x ועוד 1. שווה. אני פה אעשה גם משהו כזה. לא, אתם יודעים מה? זו. כל אחד שיקח את החזקה ויצא. 1 בחזקת, לא משנה מה, זה 1. אני כבר לא רושם את זה. זה 1. וזה חלקי 6 בחזקת זה. כל אחד לוקח את החזקה ואז יוצאים מהסוגריים. חזקה בחזקה כופלים. אז יש לנו 6 בחזקת 1, 6 בחזקת 2, 3, x ועוד 1. כן, חזקה בחזקה, כפלתי בין החזקות. שווה. זה, אני רוצה להרים אותו למעלה למונה. אז מה עושים לחזקה? הופכים לסימן. איך הופכים סימן? בזה שמוסיפים מינוס לפני החזקה. זה, אומנם כל הבסיסים שווים, אבל לא מבטלים, כי יש פה כפל. עד שאתם לא מקבלים בסיס בחזקת משהו, שווה לאותו בסיס בחזקת משהו, לא להוריד את הבסיסים. עד השלב הזה לא להוריד את הבסיסים. מה קורה בכפל בין חזקות? A בחזקת M, כאשר יש אותו בסיס. A בחזקת M כפול A בחזקת N, בעצם מחברים את החזקות. גם פה יש אותו בסיס ויש כפל ביניהם, אז נחבר את החזקות. זה 6 בחזקת 1 ועוד החזקה השנייה. שווה ל-6 בחזקת, אם אתם רוצים אפשר לפתוח סוגריים כבר, פלוס 1. עכשיו יש פה אותם בסיסים, בסיס בחזקת משהו, בסיס בחזקת משהו, מבטלים. זה יוצא זה, שווה לזה, לחזקה הזו, ונשאר לנו לפתור את המשוואה הזו. זה 6x ועוד 2, שווה למינוס x ולעוד 1. אני רואה 1 ו1 מתבטל. x יעבור לפה בפלוס, אז זה יוצא 7x, 2, אני מעביר אותו לצד שני, זה מינוס 2, x שווה מינוס 2/4. בואו נעבור לתרגיל השני. נעבור לתרגיל השני. יש לנו 16, 4, 2 ו-8. מקדיש לזה קצת מחשבה ואומר, מה שמשותף להם זה בסיס 2. 8 זה 2 בחזקת 3, 4 זה 2 בחזקת 2, 16 זה 2 בחזקת 4. אז עדיף שכולם יהיו בבסיס 2. אז יש פה 2 בחזקת 4, זה 16, כפול. 1 חלקי 2 בחזקת 2. או שאני אעשה את זה בצורה הזו. אני רוצה להיפטר מהסוגריים האלה. אז מה אמרנו? מונה בחזקת זה, מכנה בחזקת זה. 1 בחזקת, לא משנה מה, זה 1. כפול 1 חלקי 4 בחזקת זה. אבל כמו שאמרנו, כבר נעשה כמה שלבים במכה אחת, כמו שאמרנו, 4 זה בעצם 2 בחזקת 2. אז אני ארשום את זה ככה. 4 בחזקת זה. שווה 2, כמובן, אני לא נוגע בו, ואני אוסיף לו בחזקת 1, ככה שיעשה לנו סדר. חלקי. 1 בחזקת x זה 1, 8 בחזקת x זה 8 בחזקת x. אבל 8, כמו שסיכמנו, זה בעצם 2 בחזקת 3. 2 בחזקת 3 בחזקת x. בואו נמשיך לטפל. זה 2 בחזקת 4 כפול. חזקה בחזקה, מה עושים? כופלים. אז זה 1 חלקי 2 בחזקת 2. 3x מינוס 1. אני עושה את זה שלב שלב. מי שיודע לדלג על השלבים יכול לדלג על זה. זה לא חובה לעשות זה בסדר הזה. שווה. גם פה 1, סליחה, כפול. 1 חלקי 2 חזקה בחזקה כופלים. עכשיו אני רוצה להרים את זה למעלה, אז נהפוך את הסימן. 2 בחזקת 4 כפול 2 בחזקת, מעלה אותו למעלה, לשים מינוס לפני. 2 בחזקת 1, גם זה עולה למעלה, 2 בחזקת מינוס 3x. אוקיי, עכשיו אנחנו נסדר. עדיין, עוד פעם, אני מזהיר את זה, לא לחשוב שכל הבסיסים זהים, אפשר לבטל אותם. עד שלא מקבלים בסיס בחזקת משהו, שווה לבסיס בחזקת משהו. יש פה כפל, אז כמו שאמרתי קודם, אותו בסיס ויש כפל ביניהם, מה עושים לחזקות? מחברים. זה יוצא 2 בחזקת
4 פלוס מינוס 2, 3x מינוס 1, שווה. 2, יש כפל ביניהם, שימו לב, אותו בסיס, יש כפל ביניהם, מחברים את החזקות. עכשיו יש לנו שני בסיסים זהים, בסיס עם חזקה, בסיס עם חזקה. בעצם מבטלים את הבסיסים ובעצם משווים בין החזקות. אני אפתח סוגריים, מינוס 6x, ובעצם אין צורך בזה, מינוס 2 כפול 3 זה מינוס 6x, ועוד 2 שווה 1, מינוס 3x. נעביר את ה-6x המינוס בפלוס, זה מינוס 6x, זה פלוס 6x, מינוס 3x זה 3x, 1 יעבור לצד שני, אז 4 ועוד 2 זה 6, 6 פחות 1, 5. x שווה 5 חלקי 3, שזה בעצם 1 ושני שליש. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות. ביי ביי.